אנחנו בפרשת, איזה פרשה? כן, ויצא. פרשה מיוחדת, לא באופן מפתיע כמובן, אבל אם עד עכשיו דיברנו בעיקר על מעשי אבות, על בסיס הבנת התנחומה שהרמב"ן מביא, שהוא כמובן, זה לא רק מעשי אבות, זה גם סימן לבנים, הרי שבפרשת ויצא זה בעצם הפעם הראשונה שאנחנו נפגשים עם החוליה הראשונה בשרשרת של אלו שמכונים בנים. הרי אין קודם אבות אלא לשלושה, אברהם, יצחק, יעקב, אז מעשה אבות סימן לבנים, גם אנחנו בנים, אבל אנחנו לא הבנים הראשונים, מי הבנים הראשונים? ראובן, שמעון וכולי. וכמובן, ושאמרתי שבפרשת ויצא אנחנו נפגשים עם לידת השבטים הקדושים. עכשיו כמובן יש הרבה מה להרחיב בסוגיה של לידת השבטים, אבל צריך לדמות לבורא עולם, מה הוא צמצם עצמו כפשוטו, אז גם אנחנו נצטרך להצטמצם כפשוטו, ולשם כך אני רוצה שנתבונן, וגם זה באופן מצומצם, בפרשייה קצרה מתוך הפרשה, פרשת הדודאים. וצריך לדעת שפרשה, הסיפור הזה של הדודאים מפרשת ויצא, זו אחת הפרשיות הכי אלומות במקרא, לא אגיד מוזרות, אבל הכי באמת נסתרות. בואו נקרא אותה בקצרה, מקור א', בראשית פרק למד, 5 פסוקים. וילך ראובן ממי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה, ויבא אותם אל לאה אמו, ותאמר רחל אל לאה, תני לי מי דודאי בנך. ותאמר לה, המעט קחתך את אשתי, ולקחת גם את דודאי בני? ותאמר רחל, לא, אל תדאגי, לכן נשכב עם החלל אתר דודאי בנך. טוב. ומה קורה באמת? ויבוא יעקב מן השדה בערב, ותצא לאה לקראתו, ותאמר אליי תבוא, כי שכור שכרתיך בדודאי בני, וישכב עמה בלילה הוא, וישמע אלוהים אליה, ותר, ותל אל יעקב בן חמישי, ותאמר אליה, נתן אלוהים שכרי אשר נתתי שפחתי לאישי, ותקרא שמו יששכר. עד כאן הסיפור, מה קורה פה? כאילו יש פה איזשהו מריבה, מי ישן עם יעקב, ודודאים, ולאט כועסת על רחל, לקחת את דודאים, מה הסיפור פה? נראה דברי הרב קיטוב, ספר פרשיות, מקור ב', וילך ראובן, עד כאן מעשי אבות בלבד. אין התורה מספרת אלא מלידתם של הבנים. ברם, פרשת וילך ראובן, תחילה וראשי למעשי בנים. ראובן הראש וראשון בבנים, אך זהו תחילת מעשהו, וילך ראובן. כמו שאמרנו בהתחלה. הרב קיטוב עומד לנקודה יסודית מאוד, שקצת נעלמת מתשומת ליבנו. פרשת הדודאים היא הפרשה הראשונה מאז הולדת אברהם אבינו שאנחנו לא עוסקים באבות. אני אזכיר, יעקב עדיין בחיים, איך אני יודע? כי יש עוד שבטים שלא נולדו, נכון? עוד בסיפור, אז פרשת ויחי הוא נמצא. פרשת דודאים זו הפרשה הראשונה שבה יש יחס לבנים, סיפור על הבנים. זה הסיפור הראשון על דור ההמשך. ממשיך הרב גידו וכותב, למה הלך? ועל מה הלך? מה פעל? ומה מצא? מה הם דודאים אלה? ולמה ניתן באדם שכר כפול? כל הפרשה הזאת כולה סוד. אין לנו בה אלא שנדע, כי משתייתו של עולם תמונה כאן, כלומר מהתשתיות. ולפיכך העריך התורה בסיפור דודאים, שאין אנו יודעים אפילו מה הם. הדודאים זה פרי כזה, זה צמר, לא יודעים מה זה דודאים. דברי תורה נגלים לעין בסודם, קרובים הם לעוסקיהם מן הפרשיות שהסוד מכוסה בהם. שכן הסוד והפלא הוא פשוטו של תורה. ואולם, אם ראית דברי תורה שסודם תמון בפשט נגלה וידוע, אפילו לתינוקות של בית רבן, אין זה אלא פלאי פלאים. דברים שהם מכבשונו של עולם, עבר, הווה ועתיד מקופלים בהם, כיצד יכולים דברים כאלה להיות מלובשים בסיפור פשוט גלוי וידוע? אכן פרשת וילך ראובן וסיפור הדודאים כולה סוד. מי יבוא בסוד אלוה ומי יבין פשר דבר. ואחרי דברי ההקדמה המרגשים כל כך של הרב קיטוב, ננסה בכל זאת לעמוד מן הצד על מקצת סודם של דברים. וכדי להבין את הסוד של הפרשה, מה צריך להעיל קודם כל היטב, היטב, היטב? בפשט. אני אפשר פה כמה פשטים חשובים יקרים מאוד. אז בואו נתחיל עם הפשט של הפרשה.
אחרי שיעקב מתחתן, אחרי הנישואין שלו עם בנותיו של לבן, מתחילה התורה לתאר את לידת בני יעקב. עכשיו, התיאור הלידה של בני יעקב נמסר בתור רשימה, זאת רשימה מתמשכת, נכון? עכשיו, בתוך הרשימה המתמשכת, ישנם לכאורה שני סיפורים שפורצים באמצע הרשימה. טוב, ראובן, שמעון, לוי, פתאום באמצע הרשימה של הוויקיפדיה של התולדות, של סדר ההולדה, פתאום יש שני סיפורים שפורצים. הסיפור הראשון שפורץ זה התסכול הגדול, תסכולה האדיר של רחל מהעקרות שלה, ובעקבות זה ההחלטה שלה לתת את בילה שפחתה ליעקב לאישה. זה הפריצה הראשונה. הסיפור השני שפורץ לרשימת לידת הבנים, זהו סיפור הדודאים שקראנו. אז בואו נתחיל לצלול פנימה לסוד של הפרשה. עכשיו, קריאה ראשונית, ברמה שאני אקרא לילדה שלי בכיתה א' את הפרשה, ובהנחה שהקשיב על הפסוקים של תחילת הפרשה, אז כבר הקריאה הראשונית מעוררת מצידנו אי נוחות גוברת, במיוחד לאור היחס של לאה. אחותה הצעירה, רחל, זו שעדיין הכרה, זו שמסרה לה את הסימנים בליל החופה שלה, הרב, שמסרה לה את הסימנים, האם היא ידעה שהיא תתחתן עם יעקב גם? לא. קדושת לוי מברדיצ'ה מסביר שההבנה של לאה עם עשיו, רחל עם יעקב, ברגע שהיא ויתרה לה, אז לא רק שהיא ויתרה לה שהיא תתחתן עם יעקב, אלא היא קיבלה על עצמה שהיא תתחתן עם מי? עם עשיו. לא היה לה שום סיכוי לדעת שיעקב יתחתן גם איתה. אז אחותה הצעירה, ההכרה, שמסרה לה את הסימנים מבלי שיטה שגם היא תהיה ביעקב, מה היא מבקשת? תני לי מדודאי בנך. מה היא מבקשת? תשומת לב. היא לא מבקשת את כל הדודאים. מה היא מבקשת? מי דודאי? תני לי קצת חלק. ומה התגובה שלה? תגובה מפתיעה. ותאמר לה, אמרת קחתך את אשתי ולקחת גם דודאי בנך, כאילו, מה? What the, כאילו, מה נסגר? מה? רחל לקחה ללאה את בעלה? זה יכול להיות דבר כזה? ולא רק זה, אז בסוף רחל נאלצת לקנות מעט מהדודאים של אחותה הגדולה, זו שכבר יש לה ארבעה ילדים והיא לא הכרה? כאילו, לאה, מה צריך להיות? עכשיו, מה שיותר מפתיע, זה שחזל במדרש מצדדים בלאה ויוצאים נגד רחל. תראו מקור ג' בראשית רבה, פרשה אין ב', אם זה לא היה חזל, הייתי אומר לא הייתי אומר את זה בקיצור, נגיד זה ככה בלשון עדינה. אמר רבי אלעזר, זו הפסידה וזו הפסידה. זו נסתקרה וזו נסתקרה. לאה הפסידה דודאים ונסתקרה בית שבטים ובכורה. ורחל נסתקרה דודאים והפסידה שבטים ובכורה. רבי שמואל בר נחמן אמר, זו הפסידה דודאים ונסתקרה שבטים וקבורה עמו, או כלומר קבורה עם יעקב. רחל נסתקרה דודאים והפסידה שבטים וקבורה עמו. עכשיו גם רבי אלעזר, ומדרש פלילי, מדרש לא פשוט, גם רבי אלעזר וגם רבי שמואל בר נחמן מציגים את המסע ומתן בין רחל ולאה באופן מאוד מאוד ציני, מאוד אירוני. כלומר, הפסידה, הרוויחה פה זה במרכאות. כל אחת קיבלה משהו ונאלצה לשלם עוד אותיו, נכון? לאה הפסידה במרכאות דודאים, אבל מה היא קיבלה בתמורתם? היא קיבלה שני שבטים ובכורה, או שני שבטים וקבורה עם יעקב, נכון? ובכורה. ורחל כמובן, היא זכתה, היא הרוויחה, מה היא הרוויחה? היא הרוויחה דודאים, אבל היא הפסידה, היא שילמה תמורת הדודאים לא פחות ולא יותר, שני שבטים וקבורה עם יעקב, או שני שבטים ובכורה, או קבורה עם יעקב ובכורה. עכשיו ברור שיש פה איזושהי הצגה מאוד צינית, אירונית, לאופן המקח והממכר. אבל המדרש הוא לא מנותק הקשר. כאילו המדרש פה מצדד מאוד בלאה. לאה, עשית מה שצריך, את באמת הרווחת. רחל, את לא בסדר. אז רגע, האם יש בסיס בפשטם של הכתובים, בפשט המקראות למדרש הזה? ושאלה אולי אפילו יותר שעולה לכאורה, בכורה?
אחינו, בכורה זה תולדות. נכון? איפה שמו המקל בכורה עכשיו? עוד תגיד טוב, תחילת ויצא, את הבחירה והצעירה, עברנו את זה כבר. מה קשור פה עכשיו בכורה? אז, בשביל להבין את זה, צריך להסתכל כמה פסוקים קודם. מה הפסוקים שקודמים לתיאור פרשיית הדודאים? אז במקור ד' יש טבלאות שמסדרות וסוקרות לפניכם את לידת הבנים לפי סדר ההולדה שלהם. בסדר? חילקנו את הטבלאות לחמש. יש לנו לאה, בילה שפחת רחל, זלפה שפחת לאה, שוב פעם לאה ואז רחל. בסדר? בואו נעבור לפי אחד אחד. ראובן, כתוב ותר לאה ותלת בן, ותקרא שמו ראובן. שמעון, ותר ותלת בן, ותאמר כי שמע אדוני כי שנואה אנוכי. לוי, ותר ותלת בן, ותאמר אתה ילווה אישי אליי. יהודה, ותר ותלת בן, ותאמר הפעם עודה את אדוני. זה רשימת הולד וללדת ארבעת הבנים הראשונים שלה. עברנו עכשיו, אמרנו סיפור פריצה. מה סיפור הפריצה? רחל מתוסכלת מהעקרות שלה, ולכן נותנת ליעקב את בילה שפחתה. מה נאמר בדן? ותר בילה ותלד ליעקב בן. כן, ותקרא שמו דן וכו'. נפתלי, ותר ותלד את בילה שפחת רחל, בן שני ליעקב. בעקבות זה לאה נותנת את זלפה, ואז לדת גד ואשר, גד. ותלד זלפה שפחת לאה ליעקב בן, אשר ותלד זלפה שפחת לאה בן שני ליעקב. ואחרי זה סיפור פריצה. מה סיפור הפריצה? דודאים, נכון? בעקבות הדודאים מה קורה? לדת יששכר. ותר ותלד ליעקב בן חמישי וזבולון, ותר עוד לאה ותלד בן שישי ליעקב. ורק אחר כך מגיע בעצם הסיפור החמישי לדת יוסף לרחל, ותר ותלת בן ותומר אסף אלוהים את חרפתי. אז אם אני מתעלם כרגע מלדת יששכר וזבולון, יש פה באמת תיאור הגיוני למדי. האימהות יולדות. כתוב ותר ותלת ותלת ותלת, נכון? האימהות יולדות. אין מה להוסיף אחרי זה, כי גם אחרי הלידה הן תמשכנה להיות האימהות. אבל השפחות... השפחות אינן יולדות לעצמן, אלא למי הן יולדות? או לגבירה שלהם, או שהן יולדות לאדון שלהם. מי זה האדון שלהם? יעקב. שזו כבר פרוצדורה שפגשנו אותה קודם לכן אצל מי? זוכרים את המשולש? אברהם, שרה והגר, נכון? משולש מורכב של יחסים. לכן בתיאור לדת השפחות כתוב, תראו, בבילה, ותלד ליעקב. כן, בן שני ליעקב, אצל זלפה ליעקב, בן שני ליעקב, מודגש שהן יולדות למי? ליעקב דווקא. כלומר, יש כאן זהות אב מאוד ברורה, אבל הזהות האימהית היא מורכבת יותר, מסובכת יותר. מה שכתוב, כמו שאומר רחל, ותלד על ברכי, ויבנה גם הלוכים ממנה, שאומרת רחל לגבי בלהה. אבל, לפי ההסבר שדייקנו, למה יש הבדל בין תיאור הלידה של השבטים של מלאה לבין תיאור השבטים שנולדים מהשפחות? תסתכלו עכשיו בתיאור הולדת יששכר וזבולון. ותגידו לי, הולדת יששכר וזבולון בתבנית שלהם, ותר ותלד ליעקב בן חמישי, ותר עוד לאה ותלד בן שישי ליעקב, זה תיאור שהוא דומה ללידת השבטים מלאה, או זה תיאור שהוא דומה ללידת הבנים מהשפחות? למי זה דומה? לשפחות, כתוב ליעקב, מדגישים שזה ליעקב. מה? נכון. זה בהמשך. לא הבאתי את זה. כן, כן, נכון. אבל זה קרה פחות לענייננו, כי בסוף יש שם, גם בשפחות תביאו את השם. אבל כמו שאמרת, זה מאוד מאוד דומה לתיאור לדת השפחות. אבל רגע, יששכר וזבולון, הם מלאה, נכון? הם לא קשורות, זה לא הילדים של השפחות. ועדיין גם צריך לשאול, למה יש צורך בהתערבות מיוחדת מצד הקדוש ברוך הוא בלידת יששכר וזבולון? כתוב, וישמע אלוהים אליה, ותר ותלד ליעקב בן חמישי. כל התיאור זה, וישמע אלוהים אליה, כאילו שהיא הייתה איזשהו הכרה 8,000 שנה כמו רחל. לא. אנחנו יודעים שיש לנו רק עוד שתי התערבויות אלוקיות בלידת השבטים. איפה? ההתערבות הראשונה זה אצל לאה. וירא השם כי שנואה לאה,
ויפתח את רחמה. זו התערבות מובנת ואפילו מוצדקת. כתוב בפסוק. בגלל שלהשנואה, אז השם מרחם עליה, מתערב, נותן לה צ'ופר, כדי לקרב אותה ליעקב בעלה, נכון? ההתערבות האחרונה, ההתערבות האלוקית האחרונה בלידת השבטים, זה אצל רחל. ויזכור, אנחנו אומרים את זה בראש השנה, בתפילת מוסף, נכון? ויזכור אלוהים את רחל, וישמע אליה אלוקים, ויפתח את רחמה. בסדר. גם ההתערבות הזו היא נצרכת ומוצדקת, נכון? על רקע מה? על רקע הקרות הקשה של רחל. גם בהתערבות האלוקית הראשונה אצליה, וגם בהתערבות האלוקית האחרונה אצל רחל, השם פותח את רחמה, הוא פותח את הרחם של האם היולדת. אבל ההתערבות האמצעית לפני הלידה של יששכר היא מפתיעה. הרי למה אלוקים צריך לשמוע אליה וישמע אלוהים אליה? הרי לאה אנחנו כבר יודעים, היא הוכיחה היטב שהיא מה? הרבה דברים היא כן, מה היא לא? היא לא הכרה. נכון? יש כבר ארבעה ילדים? ולכן לא כתוב שהשם פתח את רחמה בשביל הלידה של יששכר. אז אפשר לתאר את זה רמת הפשט, שאחרי הלידה של יהודה מה נאמר? ותעמוד מלדת. יש פה איזשהו הכרות משנית אולי, לא עלינו. אבל בכל אופן נראה שבבין כל שלושת הקשיים שמנינו יש קשר. ומה המסקנה המתבקשת? שאם כתוב בפסוק שיש התערבות אלוקית מיוחדת בלידה של יששכר אצליה, כנראה שהיה צורך בהתערבות אלוקית מיוחדת. שזה לא פשוט. בין אם תגיד שזה בגלל שאליה עמדה מילדת, אחרי לידת יהודה בני הרביעי, כלומר, מלכתחילה, כמה הייתה, כמה מוקצב ללאה, מה הקצבה שלה? ארבע בנים, ארבעה ילדים, נכון? ואז, זאת אומרת, ששלושת הנוספים שנולדו אחרי נתינת זלפה ליעקב, כלומר, יששכר זבולון מדינה, הם אקסטרה. זה תוספת אלוקית, התערבות אלוקית מיוחדת. התערבות שלכאורה מנוגדת לתכנון האלוקי המקורי הראשוני. ובאמת, הרבה פרשנים עומדים על כך שהתוכנית האלוקית המקורית זה שכל הם, כלומר גם רחל וגם לאה, כל אחת תזכה לארבעה ילדים, והשפחות כל אחת שני ילדים. כלומר, שכל הם תלד פי שתיים משפחתה, נכון? בפועל כמה לאה ילדה שישה בנים, ואז שתי שפחות ורחל כל אחת שניים, הגענו שש שש. שש, שתיים, שתיים, שתיים. אגב, עדיין ברמת הפשט, כן? בסוף בראשית, שעוסקים בסיכום 70 נפש יוצא ירח יעקב שיורדים למצרים, בפרק ממוו, אפשר לראות שללאה יש 32 צאצאים. לעומת זאת לזלפה שיפחתה כמה צאצאים יש, בנים ונכדים וכו', 16. לרחל ישנם 14 צאצאים, ולבילה שיפחתה כמה צאצאים יש, 7. שמתם לב? 32, 16, 14 מול 7. מה היחס? זה לא חזה, פי 2. 1 ל-2. כלומר, בסוף, ברמת הנכדים והנינים, חוזרים לתכנון המקורי. שאם אמרנו שיהיה 4, 4, 2, 2, כלומר, לכל הם 4 ילדים ולכל שפחה 2 ילדים פי 2, ואמרנו שעכשיו זה לא קורה, כי ללאה יש 6, 6 ילדים, ולשפחות ולרחל יש 2, 2, 2, אז בסוף, ברמת הנכדים, ב-70 נפש יוצאי אחרי יעקב שיורדים מצרים, אז יש 32 צאצאים ללאה על 16 לזלפה, כלומר, פי 2 מהשפחה שלה, ולרחל 14 צאצאים מול 7 צאצאים, פי 2, 7 צאצאים של בילה. אבל עדיין, משום מה, רחל לא יולדת 4 ילדים. ומשום מה, לאה חוזרת ללדת עוד 2 ילדים, סך הכל 6 ילדים. הדבר הזה בית מפתיע, ולכן יש צורך בשמיעה מיוחדת מהקדוש ברוך הוא, שמציינת בפסוק, וישמע אלוהים אליה, ותר ותלד ליעקב בן 50. אז עדיין, צריך לשאול, בסדר, צריך, אבל למה? מה גרם לפתיחת רחמה של לאה? למה מתוך מבית השבטים הקדושים, לאה יולדת 6 ורחל רק 2, בדיוק כמו השפחות? עכשיו לכאורה, ואני אגיד לכם בכנות, אין תשובה. כלומר, אין לנו הסבר ברור בכתובים למה זה קרה. אבל יש לנו רמז בכתובים. רמז שנכנס ברצף הפרשיות של ההולדה, ומה זה הרמז הזה כמובן?
זה הכותרת של השיעור, זה סיפור הדודאים בשדה. זה ההסבר היחיד, כי זה מה שקודם לזה. וזה הראינו שזה חריגה פה. כמו שאמר הרב קיטו בספר פרשיות. גם ברובד הפשט, שאליו התייחסנו עד עכשיו, עכשיו דיברנו רק פשט, נכון? לא פשט, אבל פשט, נכון? דיברנו על זה עד עכשיו? אז גם ברובד הפשט, סיפור הדודאים הוא סיפור פלאי, הוא ממש תמיר ונעלם. אבל התוצאות של הסיפור הן ברורות וגלויות לי אין כל. מה התוצאות של סיפור הדודאים? אלוקים שומע אליה, פותח את רחמה בשנית, למרות שהיא כבר עמדה מילדת בלידת יהודה, והוא מפנק אותה בעוד שני ילדים. יששכר וזבולון, בעצם שלושה, כי גם דינה. יששכר, זבולון ודינה. עכשיו כמובן, אפשר להתפלפל פה על הרבה פשטים, הרבה פרטים בפשט של פרשת הדודאים. אז נציין עוד פרט אחד, ואחרי זה נצלול לרבדים של הדרש והסוד. בסדר? אחרי ההסכם, נקרא לזה בשפה חילונית, מכילה, דודאים תמורת בעל, אוקיי? לא שטחים תמורת שלום, אבל דודאים תמורת בעל, מגיע השלב של קבלת השכר מצד לאה. השלב הזה נפתח בתיאור, איך זה מתחיל? ויבוא יעקב מן השדה. כלומר, ההסכם, דודאים תמורת בעל, היה בבוקר, בצהריים, אחר הצהריים, נכון? לאה הסכימה בנדיבותה, הייתה סוחרת ממולחת, הצליחה לקבל את השכר, היא בעצם נתנה לרחל חלק מדודאי בנה, ועכשיו מה קורה? הגענו לשלב המימוש של ההסכם. אז השלב הזה יפתח בתיאור, ויבוא יעקב מן השדה. לכאורה, מה כל הדרמטיות? הרי כל יום הוא בא מהשדה, נכון? מה הדרמטיות? תדלג על התיאור הזה. תדלג על זה שלאה יוצאת לקראתו ומכוונת אותו לאוהל שלה. לכאורה היה ניתן להסתפק בתיאור אמרו פסוק ת' זין. וישכב אמה בלילה הוא, ותר דבק רשמו יששכר, נכון? אבל מה זה הביטוי הזה? ויבוא יעקב מן השדה. נשמע לכם מוכר, ולי זה מעדד מוכר, לא מרחוק, מפרשת השבוע הקודמת. מה? ויבוא עשיו מן השדה, מעולה. רק בשבוע שעבר קראנו, ויעזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה. עכשיו, אם יש כזה דמיון והקבלה, בואו נראה. בואו, יש פה סקרנות, מתעוררת בנו סקרנות לבדוק. בואו נראה איך שני האחים התאומים, איך הם פועלים כאשר הם שווים מן השדה. אבל באופן, ויבוא עשיו מן השדה, בתחילה, כן, פרשת תולדות, ויבוא יעקב מן השדה בויצא. אבל באופן מפתיע, או בעצם לא מפתיע, יעקב ועשיו הם לא תאומים זהים. כלומר, אין אנלוגיה בין יעקב לעשיו. אבל אם נזכר במדרש, ונחזור לפשט של הפרשה, נראה שבעצם, מה שרחל עושה, למי זה מושווה? לעשיו. הרי בשני הסיפורים יש שני אחים או שני אחיות, שלאחד יש דבר כלשהו, שלשני אין והוא חושק בו. ליעקב יש נזיד עדשים, ומה יש ללאה? דודאים. לפי חלק מהפרשנים, דודאים בצבע אדום. כן, מן האדום האדום הזה. אוקיי? עכשיו, תמורת נזיד העדשים, עשיו מסכים לוותר על מה? על בכורתו, על הבכורה שלו. ממש כמו שרחל מוכנה לוותר על יעקב, שהוא ישן איתה בלילה, לטובת מה? בעבור דודאים. כלומר, ולא רק ברמת הפשט, סיפור הדודאים זה בעצם בבואה מחודשת של מה? של מעשה הסחורה, של נזיד תמורת בכורה. אז פה יש דודאים תמורת בעל. ואולי העיצוב הספרותי פה של הפשט, ויבוא עשיו מן השדה. ויבוא כל מיני שדה שהמדרש מתפרץ לזה, נכון? פתאום אומר, אם אחת הבכורה. מה קשור בכורה? של רבי אליעזר או רבי שמואל בר נחמן? מאיפה באתי בכורה עכשיו? אבל הם ידעו לקרוא טקסט. והם רואים את ההקבלה, אז אומרים פה, רגע, רגע, זה באמת ככה, יש פה בעצם ביקורת סמויה על יעקב, הסוחר הממולח. כמו שיעקב ידע לקנות את הבכורה, תמורה דבר קל ערך כמו נזיד עדשים של צבעו אדום, תוך כדי ניצול החולשה והרעבון של אחיו הגדול, אז כך לאה, אשתו השנואה של יעקב, קונה את הזכות המשכב איתו באותו לילה, תמורה דבר קל ערך כמו מה? דודאים. וזה, כך נוכל להסביר את המדרש, שלפיו רחל באמת זכתה בדודאים, אבל בשל כך היא בעצם ויתרה והפסידה את הבכורה.
אז באמת, בואו, אולי הגיע הזמן שנשאל אחת ולתמיד, מה הקשר בין סוגיית הבכורה לדודאים? ובאמת, המדרש מבקר את רחל, ורשי אפילו, רשי הוא פשטן, אומר שבגלל שהיא קנתה את הדודאים תמורת בעל, אז בגלל זה היא לא זכתה להיקבר עם יעקב בעלה. וקולטים מה קורה פה? בגלל שהיא לקחה את הדודאים תמורת בעל, אז בגלל זה היא נהנשה, ולכן היא נקברה בדרך אפרתה בדרך, כן? ולא במערת המכפלה פה לידינו בחברון, עם יעקב. טוב, יש פה עוד הרבה מה להרחיב, אבל אמרנו סוד הצמצום. אז יאללה, בואו נקפוץ לדרש ולפשט של הסוד. הגמרא בסנהדרין, תלמוד בבלי, מתארת את המלך מנשה, בתקופה שלו שהוא עדיין היה רשע, שהוא יושב על כס מלכותו בעיר הקודש, ומלגלג על דברי תורת משה. אחת מהתמיעות של מנשה כנגד התורה היא למה היה צריך לכתוב שראובן הלך בימי קציר החיטים. על כך עונה הגמרא, מה קורה? בבלי סנהדרין דף צדיק עמוד ב', וילך ראובן בימי קציר חיטים. אמר רבא ברבי יצחק אמר רב, מכאן לצדיקים שאין פושטין ידיהן בגזל. אז רש"י שם על הגמרא מסביר שאחרי קצירת החיטים שהם עדיין מונחים בשדה, אז כל אחד יכול לבוא בלילה, לקחתי את החיטים אחרי ועשים לב. אבל ראובן היה צדיק. אגב, ברמת הפשט הוא היה בן 4-5, לא יותר מזה. אוקיי? ראובן היה צדיק, והוא לא פשט ידו בגזל. ואף על פי שזה ימי קציר החיטים, הוא לא הביא לה חיטים. מה הוא הביא לה? דודאים. שדודאים זה צמח בר, שגודל בשוליים, לא בשדה, ללא חשש גזל. איך שמהדרין בדת שדה החרדית, בסדר? אבל לפי בעלי הסוד בספרים הקדושים, זה לא רק שלא היה פה גזל. בעצם הליכת ראובן לשדה והבאת הדודאים דווקא לאמו היה תיקון קדוש ונורא. בפעם הראשונה בתולדות האנושות, שמישהו יצא לסיבוב בשטח, אתם יודעים מה קרה? הוא נשאל בגזל. הוא, או יותר דיוק, היא! היא ראתה את העץ, זוכרים את העץ, שהוא טוב למאכל, וטבע לעיניים, אומרים שהוא אפילו נחמד להשכיל. ולמרות שהקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם לא אוכלים ממנו, היא, הוא, הם, לא שמעו לקדוש ברוך הוא, הם לקחו מעץ הדעת בלי רשות, כלומר בעברית הם גזלו, ובשל כך הם נהרשו, ירדו מגדולתם, וכל העולם ממהם ירד לא עלינו. אבל יעקב, שלפי חז"ל ברבא בר מציע, שופרי דה יעקב, מעין שופרי דה אדם הראשון, כלומר היופי של יעקב, יעקב הוא בבואה של אדם הראשון, הוא התיקון של אדם הראשון, ולכן מגיע בנו בכורו, בנו בכורו של יעקב, והוא יוצא לשדה בימי קציר החיטים, כי עץ הדעת אחד השיטות, מה עץ הדעת? חיטה, אחד השיטות בגמרא בברכות, נכון? וראובן לא גוזל, הוא מביא לאמו דווקא מהדודאים שאינם גדלים בשדה, אלא בשולי הדרכים, דווקא גידול שבלי שום ספק הוא לא גזל, בלי שום חשש. בעצם בכך, במעשה שלו, ראובן בונה עולם חדש. הוא מעצב מציאות של עולם, עולם בו לא פושטים ידיו בגזל. ולמי שקצת מרים פה גבה על הביור על פי הסוד, אז נעזור לו קצת על דרך הפשט. וימצא הדודאים בשדה, ויבא אותם אליה. כמה זה בגימטריה? טק, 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 כמה זה יוצא? מה? וימצא הדודאים בשדה, ויבא אותם אליה בגימטריה 950. שזה עולה בדיוק חטא עץ הדעת טוב ורע. וזה לא פשט, זה פשט. פשט של הפשטים. זה לא סתם משחק. וימצא הדודאים בשדה והביא אותם אליה, זה לעומת זה. זה בגימטריה, 930, גימטריה, חטא את הדעת, טוב ורע. לכן הובא במדרש, במדבר רבה, לא לפני פרשה ב', שעל דגלו של ראובן, מה היה מצויר על הדגל? מה הסמל שלו? לא עץ של גולני ולא כנפי צמיחה עם נחש, היו לא תהיה. מה מצויר? דודאים. מה באמת? זה השבח הכי גדול של ראובן, הדודאים? לא על זה שהוא ניצא להציל את יוסף מהבור, ואני ענה ניבה, לא, דודאים, כן, זה השבח שלו. כי זה תיקון העולם מאבון הגזר. זה התיקון המציאות לראשונה מאז החטא הקדום,
כלומר, הסיפור הראשון של מעשה הבנים, של הסימן לבנים, מתקן את מעשה אבות הראשון. ומי שעדיין חש אי נוחות, כי מהפשט שהמעשה הדודאים זה תיקון לחטא אצל הטוב הרע, אז כבר דיברנו בעבר כמה פעמים, שעל פי המקובלים, עיקר הפגם של חטא הדעת היה בשם אדנות. הנחש נשך, מקום ד' של אדנות, הוריד את הדן, נשאר אני. א' ד' נון י', במקום זה היה א' נון י', אני. נכון? אני בגימטריה סמך א', שתיבות סיטרא אחרא, אני, כן? כל האגו. ואז החטא נתן פתח להרגשת הישות, לבחינת האנוכי עומד בין השם וביניכם היום. לכן, ססה נוכל לדחת כמו תשע על הרב, שנגלה שכמה זה דודאים בגימטריה? זה יותר פשוט. כמה זה דודאים בגימטריה? זה גימטריה 65. שלא בדיוק גימטריה שם אדנות. א', ד', נון ואז י', זה לא 65. לא סתם דודאים, זה גימטריה שם אדנות. כי דודאים זה תיקון של הפגם בשם אדנות, של חצת הטוב הרע. בואו נמשיך את המהלך הזה, מנהר דבודם הנפלאים של בני יששכר, רבנו הקדוש רבי צבי לך מדינוב, שהוא מסביר, הוא מביא את דברי האלשך הקדוש, רבי משה אלשך, צפת 116, שמסביר שהמעשה של ראובן היה בחודש סיוון, אולי אפילו בליל שבועות. בואו נראה, מקור וב, דברי האלשך הקדוש בפרשתנו. ובזה ייתכן, כי זה מאמר הכתוב, וילך ראובן בימי קציר חיטים, הוא ערב שבועות, שאנו מצווים לקצור חיטים, באופן שהלילה הוא ליל שבועות, הוא ליל מתן תורה. זה מה אומר אלשך הקדוש? הסיפור של הדודאים, הלילה שבו לאה כיוונה את יעקב לאוהל שלה, זה היה ליל שבועות. כי אין ספק שלא תדבר התורה ותאמר סימן זה על קציר חיטים משולל מצווה. רק על ימי קציר חיטים המצווים איתו, זה לא סתם קציר חיטים. וכן קציר חיטים עולה במספר קטן בגימטריה כמספר ליל שבועות. פשט. ולפי זה, הלילה שאמרה רחל הוא ליל שבועות. ובזה מצאתי ראיתי טוב טעם אל מאמר רחל ואומרה לכן נשכב אימך. מה הטבה הגדולה הזאת? האם יחסר לה לילה אחרת? אך דבר גדול דיברה לה. לכן נשכב אימך הלילה. כי בכל מקום אומר הלילה הזה, כדי את כל מה שכתוב, הוא הלילה הזה לשם. וכאן אין אומר הזה. לרמוד, ישכב עמך הלילה עצמו. מה זה הלילה עצמו? הוא זכות הלילה, שהוא ליל רצון של מתן תורה. ועל כן יצא יששכר, שכל תורה תישא לה בשבטו, וזה אומרו בן חמישי. אם זה לחמישה חומשי תורה. ועל כן לא תהיה שם חלילה בצטה לקראתו, כן, של לאה, כאחת הריקות, כלומר, אלי תבוא, ושסחרה אותו, שנראה חדך ושלום, כדאי, כן, כדאי ביזיון. כלומר, מה אומר פה אשר הקדוש? ליל עיבורה של לאה, ממנו נולד יששכר, שזה היה בשישי בסיוון. הרי גם במגילת רות נאמר, נכון? מקציר חיטים. ועל כן זכה יששכר להיות השבט שמזוהה מהתורה. כמה הוא העמיד? לפי הגמרא, העמיד 200 ראשי סנהדרין, ראשי סנהדראות. עכשיו לפי הגמרא בראש השנה דף י"א, וגם פרק רבי אליעזר פרק ל"ה, כל האימהות עליהם הריון מקוצר, הם ילדו רק אחרי 7 חודשים. אז יוצא לנו, זה בעצם 6 חודשים וקצת. יוצא לנו שיששכר באיזה חודש הוא נולד? שבועות, זה סיוון, תמוז, אב, אלול. נכון? תשרי חשוון, מה זה כסלו? חודש השביעי. יוצא לנו שבעצם יששכר נולד מתי? בחודש כסלו. וזה כל העניין של חנוכה. כי מה קורה בחנוכה? היוונים רצו להכחיש את האמונה בתורה שהיא נחלת שבט יששכר במיוחד, שמדברים על שבט סנהדרין, ובבית דינו של חשמונאי, זה היה בית דין של שבט יששכר. אז לא סתם, חלמר בשיר השירים, הדודאים נתנו ריח, אבל בטחנו כל מגדים רדשים, גם ישנים דודי צפנתי לך, נכון? אז חזר מסבירים, מה זה הדודאים נתנו ריח? הם נתנו ריח טוב בעולם, זה ריח התורה שיצא מיששכר, שנולד בגלל מה? בגלל הסכם, הדודאים תמועת בעל. והיוונים דווקא רצו להכחיש את חוכמת התורה, שרומזה לשמן, ועל כן נס חנוכה נעשה בשמן, שרומז לחוכמה. כי לפי האריז, המידה, ספירה של שבט יששכר, זה ספירת החוכמה. ומתי קוראים את פרשת הדודאים? תמיד, בתחילת חודש כסלו.
לפני חנוכה. אבל עדיין, מה המשך של הפסוק? ועל פתחנו כל מגדים. מה זה כל מגדים? מה זה פתחנו כל מגדים? נראית בני יששכר, במאמר לחודש כסלו על חנוכה, מאמר 50, מקור זין, ונה איפסקה הלכתה, מזוזה בימין, ונר חנוכה בשמאל, כדי שיהם מסובב במצוות. והנה, אם נעשה בהיפוך, יהיה גם כן מסובב במצוות. כלומר, אם זה לא יהיה, אוקיי, אז המזוזה תהיה בשמאל, והנה חנוכה בימין, מה הבעיה? אבל להיות מצוות מזוזה, מצווה ישנה, כן, כבר מהתורה, באה מפורשת מסיני, הנה כבר קנתה מקומה בימין, ומצוות נר חנוכה היא מחודשת, שהמציאו את החזל בבית שני, הנה הוא בשמאל, והנה הימין נקרא בכל מקום דרום, והשמאל צפון, כידוע. ומעתה ידרוש לך הפסוק הנה כמין חומר, הדודאים נתנו ריח, כדי שאת חזל, הדודאים נתנו ריח טוב בעולם, שבסיבתנו נולד יששכר, והנה עיבורו, מתי היה העיבור של יששכר? אמרנו, נכון, היה ישר הקדוש, בחג שבועות, ולדתו מתי? בחנוכה, בכסלב. על כן נתגלגל הדבר שנועד בכסלב, על פתחנו כל מגדים. רוצה לומר, יש לנו על פני פתחנו כל מיני מתיקה, אלו מזוזה ונר חנוכה, חדשים גם, וגם ישנים. כלומר, היינו מצווה ישנה, מזוזה, עם המחודשת נר חנוכה. דודי, צפנתי לך. מוכרח אני להעמיד לך המחודשת בצפון, כי ישנה קטן מקומה לדרום, ואני רוצה להיות מסובב במצוותיך, על כן עמידנה לצפון, וזהו דודי, צפנתי לך ואבן. ובני יששכר, בהערה, לא הבאת את זה לפניכם, זה בהערה שם על, על הקטע הזה, הוא אומר שחזל תקנו בעל הניסים של חנוכה שלוש לשונות של הודעה. רבת את ריבם, מה המשך? דנת את דינם, נקמת נקמתם. הוא אומר, ראשי תיבות זה ריש דלת נון. אבל הוא אומר, ראשי תיבות בחילוף זה דלת נון ריש, שזה דודאים נתנו ריח. פשט! אז מה למדנו היום? ראינו בפעם הראשונה בתורה את השלב של סימן לבנים. כל זאת אחרי מספר פרשיות שווה מדגש שהוא לא על מעשה הבנים אלא על מעשה האבות, נכון? ומעתה ואילך מפרשת הדודאים, מעשה אבות יהיה קשור בד בבד עם הסימן לבנים. וראינו שהסימן לבנים הראשון של הליכת ראובן בשדה בעצם קשור למעשה אבות הראשון. לחרט את הדעת, למדנו מה כוחו של תיקון, תיקון לדורות, והיא שעמדה לאבותינו, עמדנו גם היום, ולמדנו שעלינו מצד אחד להתבטא לרצון השם, הרצון להיות שמסדר את כל הסיבות, כל הסיבות, מצד שני, לחשוב פעמיים, לשקול היטב את ההחלטות שלנו, האם אני לא בטעות, מחליף בכורה תמורת נזיד עדשים, או לדעת שני שבטים תמורת דודאים. הרי הקדוש ברוך הוא נתן ונותן לנו כוחות אדירים. האם אנחנו מנצלים אותם לתכלית? או שחלילה וחס, אנחנו מה שנקרא משתמשים בהם לדברים של נזיד עדשים, דודאים, דברים חולפים, וזה יכול להיות בחירה לדורות, עשיו בחר לדורות על זה. אם גם רחל היה בחירה לדורות, אני לא יודע, אבל היא לא נקברה עם יעקב, היא ויתרה על הבכורה, ובעצם עשרה שני שבטים של התורה, ישחה בזבולון, גם הגשמות, גם הרוחניות, ללאה. יש סיפור, לא יודע אם כל כך קשור לפרשה, אבל הוא חביב עליה, זה הבאתי אותו בכל זאת. בשעה שהצר ניקולאי, לא מכיר אותו, אבל חזקה שהוא ימח שמו. שהצר ניקולאי ימח שמו, אחד מפרויקט הדגל, ספינות הדגל שלו לא הספינה, אלא שהוא רישת את כל אימא רוסיה במה? מסילות ברזל. וכמובן, פתאום זה הביא לפריחה אדירה, כי בכל מקום שבו הונחה מסילה, זה חיבול סיביליזציה, לערים, אפשר לנוע מרחקים במהירות, בקלות. ובאחת העיירות במזרח רוסיה שם, בסיביר, הרי אורל וכולי, העיירות השוממות שחיברו על ידי הצאר ניקולאי, ימח שמו, לעיר הגדולה. אז החליטו שבעת זקני וטובי העיר, להודות באופן אישי לצאר ניקולאי ירום עודו, שם רשעים מרכב. מה הם עשו? הם קנו את הסוסים הכי יקרים, הזמינו את המרכבות הכי מפוארות בשביל הנסיעה, ושהגיעו הזקנים לעיר הבירה, הם נכנסו לארמון, קדו לכבוד הקיסר, והודיעו לו בדמעות מרגשות על הסיוע שהעניק לעיירה הקטנה שלהם.
הצער התרגש מאוד, מה, מהעירה החוקה באתם להודות לי, וואו, הוא הודה להם על הטריחה הרבה שלהם, וליווה אותם אל השאר. שהוא מגיע לשאר, הוא שאלה, תגידו רגע, אבל איך הגעתם לכאן? אמרנו, מה זאת אומרת? לקחנו את הסוסים הכי חזקים, שכרנו את העגלות הכי יוקרתיות, והכל לכבודך. הצער התעצבן, קרא לשש, אמר, תראה אותם? תלה אותם על עמוד, ביזיון. אמרו לו, מה? אמר להם, אני נותן לכם רכבות, ואתם באים להמון עם סוסים? חזקה של סיפור אמיתי, כן? אם לא, זה... הקדוש ברוך הוא נותן לנו את המערכות הכי משוכללות, הכי עליונות ביותר, כדי שנוכל כל פעם להשתנות, ולהתחיל, ולהשתפר, ולהתקדם. האם אנחנו ממשיכים להשתמש בסוסים או ברכבות? נחשוב. האם אני מעדיף את הנזיד הדשים, את הדודאים, או שאני מעדיף את הבכורה, שני שבטים של תורה, לליבור של תיקון אל שבועות. הרבי מסלולם כותב, מה שאומרים את הילדים, להודיע לבני אדם גבורותיו. מה הפשט של הפסוק? שהקדוש ברוך הוא מודיע לבני האדם את גבורותיו, את גבורותיו של הקדוש ברוך הוא. אבל אומר לבי מסלולים לא. להודיע לבני האדם גבורותיו, כלומר הקדוש ברוך הוא מודיע לבני האדם את גבורותיו של מי? את גבורותיו של האדם עצמו. אתה גיבור, אתה איש חיל. יש לך רכבת. מה אתה נוסע לי בסוס? אל תיסע בסוסים מפוארים, בקרקעות מהודרות. תיסע ברכבות. יש לך כסף, יכולת, אל תקנה בדודאים. אל תקנה בנזיד הדשים. תתקדם. זה מה התכלית. ולכן הסיפור הראשון של הסימן לבנים, כמו שיענו שראינו, שגם ברמת הפשט, הוא לא סתם פריצת דרך. פתאום מבליח באמצע הסיפור פה של רשימת הלידה. וגם ברמת הפשט הוא הכרחי. אנחנו עוסקים פה בתשתיות, ביצירה של עם ישראל. וההחלטה הקטנה של ולקחת מדודאי בני, רק חלק מהדודאי, מה ההשלכות של דורי דורות. עכשיו כמובן, חשוב לדעת. בכל זאת אנחנו אומרים, בתהילים, מת אדוני היית הזאת, היא לפלט בינינו. אז ברור שזה כוונה אלוקית. שבעצם שעשיו יקור את הנזיד הדשים תמורת הבכורה, כדי שהוא יוכל להגיד, אנוכי עשיו בכורך, הוא קנה ממנו באמת. שבעצם שהדודאים ינתנו מרחל אליה כדי שיששכר יבוא מילה, לא עובד חשבונות שמיים. אבל שאדם מצד אחד, יש לו אחריות להודיע לבני אדם גבורותיו. לא למכור חתול בשק, לקנות חתול בשק. לא לקנות, מה שנקרא, לקנות עדשים תמורת בכורה, או עדשים תמורת שבטים של התורה, זה מצד אחד. אבל מצד שני, זה המקום של מת השם, מת עדיפת בנו. זה כבר קרה? אז זה היה רצון השם. ובאמת בסוף, מה שאומר ללאה, אומר לרחל, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה, למה? כי יש שכר לפעולתך. מה זה יש שכר? במילה אחת? יששכר. יש שכר לפעולתך. היום לא אומרים יששכר, אומרים? אומרים, לא, סליחה. כתוב יששכר, אבל איך אנחנו אומרים? יששכר, כי אנחנו עדיין בגלות, ואנחנו כבר בארץ ישראל, זה התחלת הגאולה, לא גאולה שלמה. אבל מיני קולך מבכי, אומר הקדוש ברוך הוא לרחל, ללאה יש יששכר, ועינייך מדמעה, כי מה לך יהיה? כי יש שכר. לעתיד לבוא, תראי שיש שכר. ולכן כל עם ישראל שיוצאים לגלות, עוברים דרך קבר רחל, מה אמר אוכל? אני לא יודע, יש כשאומרים יששכר? יששכר? אני לא מכיר, אני מכיר יששכר. מה, יש אנשים שקוראים להם איססחר? מישהו אמר לי, איזשהו חוסיד, אמר לי שאתם לא אומרים בני איססחר, אלא בני איסוסחור. בני איסוסחור. טוב, בני איססחר, לא, איסוסחור. טוב, לא יודע. אבל בסופו של דבר, רחל, עם כל מבינה, היחס הכביכול לא אוהד של המדרש, רבי ישמעאל בן נחמן, שאומרים לה, כן, הרווחת, הרווחת ודאי, הרווחת דודאים, כל הכבוד, אבל מה שילמת על זה? קבורה, בכורה, שבטים. אבל היא מבינה, מעצם מצאת היא נפלט בעינינו, ולכן, מיני קולך מחנך מדימה, כי יש שכר לפעולתך. ושאדם יודע שיש שכר, שזה לא רק יש שכר, אלא יש שכר,
אז באמת הוא יכול לשמוח. פנואר, שנאמר, ניי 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 איי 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 ניי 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 איי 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 ניי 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 איי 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 ניי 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 איי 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 ניי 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 איי ניי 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 בעזרת השם נזכה לראות שיש שכר לפעולתנו, ולא למכור בחורה תמרתזית הדשים, ולא את התורה תמורת דודאים, אלא יש שכר לפעולתנו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.